בפרק הקודם. הפיות עוברות ללמוד במגדל המעונן כדי לעזור למחשפות לשמור על החלק השלישי של כתב היד. הווינקס מתווכחות ומוצאות את עצמן מפרדות. טקנה מצליחה לגלות את המיקום של כתב היד, אבל אייסי מקפיאה אותה ולוקחת ממנה את המידע. עכשיו כתב היד נמצא באחיזת ידן של הטריקס. כל כך הרבה כישוף אפל. הגענו מאוחר מדי? מה קורה כאן? מזל טוב, טריקס. הרגע מצאתן את הספה הפרטי שלי. לא, הכספת שכתב היד? חישבתי לא נכון? בדרך כלל אני מגיעה הנה לנוח, אבל היום הגעתי כדי להמתין לכם. את חושבת שאנחנו פוחדות ממך? אתן רוצות להילחם? תצטרכו להילחם בכולנו. אפלה מוחלטת! קרן שמש! הן ברחו! תשכחו מזה! חייבים לעזור לבלום! בסדר, לאט לאט, זהו. גריפין השתמשה בחישוף כדי לרפא את העיוורון שלך. אני מרגישה נורא. טוב, זה מגיע לך כי הלכת להילחם נגד הטריקס לבדך. כל הכבוד לך, סטלה. תראי בה ברגע שהיא מתעוררת. לא, סטלה צודקת. לא הייתי צריכה ללכת לבדי. כן, טוב. תחיי ותלמדי. הכל בסדר. אל תדאגי עכשיו. כל זה קרה באשמתי. אם לא הייתי כאן, דבר מכל זה לא היה קורה. טוב, אני מקווה שלמדת את הלקח שלך. בחיי, אתן לעולם לא תראו אותי יוצאת לבדי. זה ממש... סטלה! אוי... אופסי. סליחה. אני שונאת את זה. איך גריפין יכולה להיות עלובה כל כך ולצרף את הפיות אליה? חיפוש כתב היד חסר תועלת אם הן מגנות עליו. לא נוכל לנצח גם את גריפין וגם את הפיות יחד. למה לא? היינו צריכות לנסות. לא, זה חסר טעם. ניצחנו את בלום ואת השתיים האחרות ממש בקלות. נכון מאוד. אז למה הווינקס לא היו יחד? אני לא בטוחה, אבל אם הן ימשיכו כך, אנחנו נקטוף אותן אחת אחרי השנייה. עתרה? טוב, נחמד לדבר איתך. בוקר טוב. אני מקווה שכולם מרגישים טוב יותר? כן, גברתי. לא ישנתי כבר שני לילות. טוב, עכשיו תקשיבו היטב.
אני גיליתי איך הטריקס מסתובבות כאן. הן מקבלות עזרה מהמגדל המעונן עצמו. נכון מאוד, המגדל המעונן חי. אבל איך הן שולטות בו? יש כישוף. בכל מקרה, הן לא יכולות לעבור דרך הקירות בלי שאני אדע על זה. אולי הן הגבירו את הכוח של הכישוף בעזרת הכוחות שהן קיבלו מדארקר. כן, גם אני הגעתי לאותה מסקנה. רגע, לא שמעתי אותך אומרת שהטריקס יכולות לעבור דרך קירות? זה אומר שהן יכולות להגיע לכל מקום. הכל יהיה בסדר, לוסי. טוב, כדי שתוכלו לאתר אותן, הכנתי את מטבעות האודם האלה. או, יפה. המטבעות האלה ידלקו ברגע שיופעל כישוף לשלוט במגדל באזור שלך. אז אנחנו פשוט מתפצלות ומוצאות את הטריקס בעזרת המטבעות? אבל איך נוכל לשמור על קשר? גברת גריפין, אנחנו נצטרך דרך ליצור קשר זו עם זו. פשוט למדי. אם הטריקס מסוגלות לגרום למגדל המעונן לפעול למענן, אז גם אתן תוכלו. אקס קלאמו! אז אנחנו פשוט מדברות לתוך הדבר המוזר הזה? כן, והחברות שלך יוכלו לשמוע אותך. זה כל כך מתוק מצידם. הפיות האלה מתפצלות? בואו נוודא שנשארו כך. לילה, את חושבת שאולי הלכנו לאיבוד? אני לא בטוחה שהמגדל המעונן אמור להיראות ככה. טוב, הטריקס שולטות בדברים כאן, אז... את לא חושבת שהן קרובות לך, נכון? אל תדאגי! אני אמשיך להיות מוכנה למגע כל הזמן, אבל הרוב הן מגיעות בלילה. בדרך כלל. המטבע! מה קורה? בחיי, אנחנו קופצניים היום. לילה, אני לא ציפיתי שמישהי בעלת אומץ כמוך תתנהג ככה. כן, אני רק מרגישה קצת עצבנית היום מסיבה כלשהי. טוב, תנסי להישאר רגועה, ואם תראי משהו, תצרי קשר עם האחרות. כן, אני אלך לבדוק כמותן. נקווה שהיא תבדוק אצל סטלה, לא אכפת לי שהיא תיבהל קצת. הייתה כאן. אני מזהה את חוסר הסטייל שלה. אם מדברים על סטייל, הזכוכית השבורה הזאת מזכירה לי את המטבעות העתיקות באוסף במוזיאון. החיפוש הזה יותר מדי איתי. חייבת להיות דרך טובה יותר. אל תסתכלי עליי. מתברר שפיות והיגיון לא הולך יחד. תקנה, איש לא האשים אותך. הם האשימו אותך? תראי, אולי נוכל להשתמש בקסם טכני. אחרי הכל, זה תמיד עזר לנו בעבר. עכשיו, כשאת מזכירה את זה, אני באמת מכירה מישהו שיכול לעזור. תני לי להתחבר לזה. מה זה היה? בלום, חכי. אני לא רוצה לבלות את שער היום שוב בתוך קרח. אל תדאגי, אני לא אברח ממך פעם. גברת גריפין, לאן את הולכת? למדות. אני חייבת לקבל שליטה מלאה על המגדל. אל תגידי לי ששלחת את הפיות רק כדי להשיג את הטריקס. לא הייתי מסכנת לשווא את האורחים שלי. אז למה פיצרת אותן? את מעמידה כל נערה מול היריב הכי קשה שלה. או שזה יחזק את הקשר ביניהן, או שיהרוס אותו. בדרך זו או אחרת, הן ילמדו משהו. לוסי, תגידי, את בסדר? כן, אל תדאגי בקשר אליי. אז אם ככה, בואי נמשיך לזוז. זה רק ש... אם ניתקל כאן בצרות ותרצי לקרוא לעזרה של הווינקס, אני לא אתרגז. בטח, אין בעיה. גברת גריפין. את באת לבדוק אותנו שוב? זה נמשך לנצח. כשהכל יסתיים, הכוח של מטבע האודם יתחזק בצורה משמעותית. אנחנו נוכל לגלות את הטריקס ממרחק גדול? מכל מקום במגדל הזה. בכל מקרה האודם לא תפעל עד שאני אסיים את הכישוף הזה. אז ברגע זה אין לנו מערכת התראה? באופן סטטיסטי לא נראה לי שהטריקס יופיעו עכשיו. הוא נהדר.
אם הטריקס ממשיכות לזוז, אולי נפספס אותן אם גם אנחנו נזוז. אבל מכל המקומות בבית הספר, למה שהן יגיעו הנה? להפסקת קפה, את יודעת? תקשיבי מוזה, אני באמת חושבת שצריך להישאר כאן, בסדר? ובגלל שהמטבע הקטן הזה אצלי, אני המחליטה. חוץ מזה, יש כאן קורסאות נוחות. את יצאת לגמרי מדעתך. אנחנו באמצע משבר רציני ביותר, וכל מה שאת רוצה לעשות זה לשבת כאן? והצעדים והעצבים שלך, מה הם עושים בדיוק? הדרך שלי לעשות דברים טובה בדיוק כמו של כולם. מה עם הטריקס היו תוקפות עכשיו? הייתי אחרי מנוחה ומוכנה לקרב. כן, בטח. את בטח לא היית מבחינה בהן בכלל. את יודעת לאן זינג הלכה? הן מגיעות מתוך הקירות! הן מגיעות מתוך הקירות! אוי לא! הן באמת? איפה? טוב, לא, עדיין לא, אבל כבר אין לי סבלנות לחכות שהן יעשו משהו! לילה, מה את חושבת שצריך לעשות עכשיו? טוב, מירתה ולוסי לא אמורות להיות כאן בסביבה איפשהו? כן, נדמה לי שכן. בואי נלך לפגוש אותן. אולי נוכל להצטרף אליהן לכמה זמן. בסדר. אקסקלמו, מירתה! מירתה, לוסי, אתן שומעות אותי? תעני, מירתה, עבור! כלום. את חושבת שאולי הן הלכו? אני סיימתי. אלה חדשות נהדרות, עבודה טובה, טקלה. תפסתי אותן, הן נמצאות בטווח. את יכולה לדייק יותר? הטריקס נמצאות בקפיטריה. הן תפסו שתי פיות. אוי, לא! אקסקלמו, סטלה! סטלה? מוזה, תענו, בבקשה! סטלה, מוזה, לא! הייתי צריכה להיות מעצבת פנים. משהו בקשר למבנה הזה אומר בית. זה כמעט קל מדי לנקות בית כשאת משתמשת במגדל המעונן כנשק. למה לעצור כאן? אנחנו כבר זורמות, בואו נמשיך ככה. כן. הטריקס הלכו. מהר, בואי ניצור קשר עם בלום, היא תוציא אותנו מכאן. אין סיכוי. אם בלום תבוא לעזור לנו, היא תיכנס ישר לתוך מלכודת נוספת של הטריקס. כן, טוב, אני לא רוצה לבלות עוד יום אחד כזה. חייבים למצוא דרך לפתור את זה בעצמנו. אנחנו חייבים. לילה, מה אנחנו נעשה בקשר למירתה ולוסי? חייבים ללכת להיפגש מיד עם בלום. בטח, אני מניחה שזה רעיון טוב. המטבע. מה קרה? זה כלום. זו בטח הייתה הזקת שווא. בכל מקרה, בואי ננסה את הכישוף של גריפין. אני אבדוק עם פלורה ולילה לראות אם הן בסדר. אקסקלמו או פלורה? אקסקלמו, בלום! בלום, איבדנו קשר עם מירתה! סטלה ומוזה גם נעלמו! חייבים להיפגש מיד! בואו לכיתה של גריפין, מצאנו דרך למצוא את הטריקס! בלום, אם כבר מדברים על זה, תשמעי, יש לנו קצת פעילות כאן. מה? מצטערת, זו הייתה סתם בדיחה קטנה. מה קרה? אלה הטריקס, אתן חייבות לעזור לנו. אבל מה קרה לכל השאר? הן כולן נלכדו. הן לכודות בתוך הקירות של המגדל המעונן. הן תפסו אותנו בהפתעה. הטריקס שינו את הגישה שלהן. קודם הם חיכו אותנו. ואז הן התפסו את כתב היד בלי צורך להילחם בחוקה. למה הכוונה כשאת אומרת כתב יד? תעזבי את זה. למה הכוונה והם חכו אותנו? תשכחו שבכלל שמעתם את המילים האלה. אני ידעתי. לא היינו צריכים לסמוך על הקסם הטכני שלך. זה נתן להן את כל מה שהן היו צריכות. היי, זה הרעיון שלך, זוכרת? יש איזו דרך בה נוכל להציל את כולן? כמעט, כמעט השגתי שליטה מלאה על המגדל המעונן. רק עוד קצת זמן. אל תדאגו עכשיו, אנחנו כולנו בטוחות כאן. נוכל להשגיח על הטריקס בעזרת הקסם של טקנה. איזה קסם? טקנה? המוניטור! מה קרה? תשכחי מהצעצועים שלך. כן, תנסי להשתמש בעיניים. נו קדימה, תוותרו כבר. אין לכם סיכוי. אנחנו מבינות את הסיכויים, תודה.
אבל עדיין, אני מתערבת על הכוח של ווינקס. את מוכנה, בלום? שינוי ווינקס קסום! שהטריקס מצאו את בלום וטקנה, נכון? לא, לבלום יש מטבע אודם. היא הייתה יודעת אם מישהו מתפרץ למסיבה שלה. מה זה היה? אני דואגת. כן, חייבים לבדוק את זה עכשיו. אני בספק אם נוכל לעזור. טוב, אני אלך. את בטוחה שאת לא באה? אני באה, בלום! אני באה והק מגיע יחד איתי! זינג! מה אנחנו עושים? זינג צודקת. כן, חייבים לעזור לבלום. טקנה, איך הרגל שלך? אל תדאגי בקשר אליי, פשוט לכי, אני אגבה אותך. שלושתנו יחד נגד בלום? זה מתחיל שם. יכולה שלך אם את רוצה. אנחנו נכין אותה בשבילך. בסדר, זה יהיה נחמד. או כן, גל חום! שערת גלומיקס מושלמת! איך אתן אוהבות את הווינגס שלכן, בנות? צליה עמוקה או קצת פריך? טקנה, תברחי! אולי נוכל להצטרף לכל השאר? לדחיפה שלהן יש פיתול מוגבר. תרגום, טקנה. הן מהירות יותר מאיתנו. נכון מאוד, בלום. הפעם אנחנו נסיים מה שהתחלנו. בלום, תמשיכי לחסום אותן רק עוד כמה דקות. אני מנסה. שערך מושלמת. אין כמקום להתחמק מהמתקפה. מה זה? אנחנו חייבות לעצור. גריפין? הן הלכו! אם היינו זזות קודם, לא היינו מאחרות כל כך. תירגעו כולכן, אנחנו בסדר. גריפין קיבלה שליטה מלאה במגדל ברגע האחרון. זה הסתיים. כלום לא קורה! גריפין, היא תשלם על זה! בטח, יש לה כישוף שאנחנו לא מכירות. לא נוכל לשלוט יותר במגדל. זה תמיד בקשר לשליטה אצלך. מה לכל הרוחות קרה לתוהו ובוהו פשוט? סטורמי צודקת. אם לא נוכל לשלוט במגדל, איש לא יוכל. ליברטו! את בסדר? סטלה, מוזה, את בסדר, מוזה? אני מתכוונת לשחרר את המכשפות. כדאי לכן פיות להישאר יחד. מה עכשיו? הייתי יכולה להישבע שהבוקר הייתה כאן דלת. זו הדלת שלך? מה קורה? המגדל משתגע לגמרי. חבר'ה, אנחנו חייבות לצאת מכאן. נהדר, הצלחנו לצאת משם. גריפין חסרת כוח עכשיו, אבל איך נצליח למצוא את כתב היד? זה קל. למה הגלומיק שלנו לא השפיע על המבנה? זה חייב להיות כתב היד. טוב, בואו נלך לגלות. תישארו יחד, קדימה. זה היה קרוב. רעיונות למישהו? טוב, המורים אומרים שהחרוטים דומים לענפים. והעצים מצמיחים את הפירות למעלה כדי לשמור מפני פולשים. אין לי שום מושג על מה אתם מדברים. כתב היד הוא הפרי. הטריקס בטח יודעות איפה הוא, כדי שנמהר. זה כאילו מישהו השאיר מתנה נחמדה רק בשבילנו. למה אנחנו מחכות עכשיו? בואו נפתח את זה. מי מעז לה?
לעמוד בדרך שלנו. אני דיסקורדה, הפיקסית של המגדל המעונן. לכו מכאן, ריפרף. חכו, תעזבו את הפיקסית הזאת. חבר'ה, הטריקס עדיין חזקות מדי בשבילנו, נצטרך להשתמש בקסם ההתכנסות. כולנו יחד? סטלה, ממש אין זמן להתווכח על זה, בסדר? זה ווינקס! לא, אסור לנו להרשות להן לסיים את הכישוף. ולי אסור להרשות לכן להתעסק איתן. מה קורה כאן? מוכנות? בסדר, בואו נפוצץ את השלוש האלה מחוץ למגדל הזה. בואו ניקח אותן בשבי. אולי אחת מאיתנו תישאר במצב הגנה. אוי לא, מה אנחנו צריכות לעשות? זהו זה בנות, עכשיו או לעולם לא. קדימה, התכנסות! אין שום סיכוי שקסם של פיות יפגע בנו. לא יודעת, הכישוף הזה נראה לי חזק. בנות, משהו לא בסדר. אני מרגישה מוזר. זה כאילו אני מאבדת שליטה. תגידו, בכלל החלטנו מה הכישוף הזה יעשה בסוף? לא, זה לא מצליח. והטריקס שולטות שוב! הווינקס הפסידו בקרב, הן הולכות מכאן. מזל שהן יכולות בכלל ללכת, אחרי המשוב של כישוף ההתכנסות שלהן. כן, אבל עכשיו דארקר יותר חזק מתמיד. זהו יום עצוב לכל מי שחי. בפרק הבא של מועדון ווינקס, הפיות מוצאות את עצמן מול אויב חדש. בלום עצמה נופלת תחת שליטתו של לורד דארקר. היא תוקפת את הארכיון הקסום. עכשיו הפיקסיות והווינקס צריכות לעמוד מול האסון.